כמה פעמים הוא הצליח? יאללה, תקשורת, תודה. בואו להצבא בחוץ, בואו נתמקם. תקשורת, בואו. אנחנו נתמוך אך ורק בממשלה לאומית ליברלית רחבה מורכבת מישראל ביתנו, ליכוד וכחול לבן. שום ממשלה אחרת אנחנו לא נצטרף, לא נתמוך ולא נהיה חלק ממנה. מול האתגרים שאנחנו ניצבים מולם היום, מדינת ישראל זקוקה לממשלה רחבה. לאט לאט. אני חפת העדשה שלך, מפריעים עם של כולם. תודה. אני אליי, עוד ליברמן.